היה וזה היה יום התשיעי בנובמבר 1938. היה יום די יפה. אני הייתי עם אמא בבית, אכלנו את ארוחת בוקר, יצאתי מהבית והלכתי לכיוון אלכסנדר פלאץ. אלכסנדר פלאץ תמיד היה מרכז של העיר, מרכז של קניות, מרכז איפה שהתרכז הכל. היה מקום תוסס. הלכתי, ילד, בן 11. הולך ומתקרב לסביבה של החנויות. ואיכשהו אני מרגיש ריח של סחיפה באף. מה שהיה לי נורא מוזר, לא הבנתי מאיפה זה בא. ואני מרגיש מהומה וצעקות. מתקרב יותר ויותר ורואה אלה מהחולצות הצהובות, העזעה, מתלבשים על החנויות האלו, שוברים את השמשות, ומסביב עומד הקהל ומסתכל. ואני הולך ומצטרף, עומד בין הקהל, ורואה את הנעשה. והייתי כמו מאובן במקום. הם שברו את החלונות, הם הוציאו כל הדברים שהיו בפנים, זרקו על הרחוב. בחנות אחת תפסו מסכן אחד שהוא היה בחנות, וכמעט הרגו אותו. ואני ממשיך הלאה, אני מתקרב לבית כנסת הגדול באורניינבורגר שטראסה. זה היה הפאר של הבתי כנסת. רצו לשרוף את הבית כנסת, והמחווה אש, הם קיבלו את האש. אני רואה את זה, ואני כבר לא יכול להישאר שם. ואני רץ הביתה, אני כולי רועד בכל הגוף, ובוכה, ומסתכל שמישהו אולי רודף אחריי. ואני מגיע הביתה, פורץ בבכי וצועק לאמא, אמא, אמא, הם הורסים הכל, הם שורפים הכל. זה היה משהו נורא. איזה הרגשה יש לילד? ילד בן 11, יהודי, שרואה את זה. מה הוא חושב? מה הוא יכול לחשוב? מה יכול לבוא על דעתו לחשוב באותו רגע למה הם עושים דבר כזה? איך הוא יכול בכלל להבין את העולם?